הכל יקר, חלק שוב, לספר על ירושלים, חלק 2, ואני הייתי בדרך לבית הדין הרבני בירושלים, בבקשתו של הבוס שלי, וכמו שאמרתי בדיווח הקודם, חיפשתי ריגושים. חיפשתי לעשות הרצאה לנושא שלא עשיתי, וככה בדרך כלל לא כל כך הסתדר, כי לא היה לי את הקהל הנכון, אבל בדרך הלוך. אבל בדרך הזו קרה דבר נורא מעניין. הייתי על קו 480 מירושלים, התחנה המרכזית לתל אביב, ארלוזורוב, ואני ככה פחות או יותר רואה ככה שהאוטובוס די ריק יחסית, אבל ככה next thing I know, הוא מתמלא לי בדתיים, ערבים, נוצרים, חיילים, ככה הקהל מאוד מאוד מגוון ואיכותי. אז החלטתי לממש את הריגושים שחיכיתי להם, ואני ככה מדברת ככה עם הנהג, אז הוא מספר לי שהוא ככה מכיר את הקו, ושאותם אנשים עולים תמיד, שבדרך כלל אוטובוס שקט כמו קבר וכולי. אז ככה כתבתי את השיחה, שאלתי אותו אם יש מצב שיש לו רמקול. אז הוא ככה היה קצת עמום. הוא סידר לי איזשהו משהו שהיה לו שם באוטובוס. ו-next thing I know, אני עושה להם את הרצאת מבוא וכבדת אמונותיהם הדתיות של אחרים. ומה שקרה באוטובוס הזה היה פשוט מדהים. next thing I know, אני ככה מתחילה לדבר וכולי, ואז אני קולטת שפתאום חייל מדבר עם דתי, דתי מדבר עם ערבי, ערבי מדבר עם נוצרי, נוצרי מדבר עם חיילים, פתאום כל האוטובוס, אנשים החליפו מקומות, הנהג מסתכל עליהם, אמר לי, תקשיבי, הם בחיים לא מחליפים מקומות, תמיד הם יושבים קבוע. זה היה פשוט אדיר. פשוט אדיר, איך אנשים תוך שנייה הבינו שזה יהיה נורא הגיוני לכבד את אמונה דתית של אחרים, ואמונה בכלל של אחרים, כמו שאתה מצפה שאחרים יכבדו את האמונות שלך. ככה ממש אמרו את זה, אני זוכרת שהייתה קבוצה מאוד מאוד גדולה של אנשים שפשוט חזרו על זה, וחזרו על להשתדל להתייחס פשוט. אז זה שכאילו, עם כל הכבוד, הם כל הזמן באמת מוחים על זה שאף אחד לא מכבד את האמונות שלהם, אבל הם פתאום קלטו, היו ככה איזה 2 או 3, אני לא טועה, שבאמת פשוט קלטו שהם לא עושים את זה לאחרים. זה היה איזה אחד שאמר שהוא מודה שהוא לא מכבד את האמונות של אחרים, ועכשיו הוא מבין למה אף אחד לא מכבד את האמונה שלו, ולמה הוא מתקשה כל כך, גם ביצירת קשרים. תוך שנייה המתעניינים התפוגגו שם, היו ממש המון צחוקים, ווואו, זו הייתה הנסיעה הכי מהירה והכי כיפית שהייתה לי אי פעם. זהו את הכל, עכשיו אפשר להתחיל את הבוקר כמו שצריך, כל הדיווחים המרגשים האלה. אז אני הולכת לשתות לי תנתו קופאין, לאכול לי משהו טעים. יאללה ביי!